קדימה, מה קורה? אני מצוין. היה אתמול עומר אדם בסוף. היה בעומר אדם ובענק. אלפי צופים נרגשים שהגיעו לפארק הירקון, באמת נהנו מכל רגע לפי התגובות ולפי הסרטונים. את ואני לא זכינו להיות שם, נכון? לא, לא זכינו. אבל תראי בכל זאת מה כן היה שם. עומר ערך בחווה מרגשת במיוחד לגיבור ישראל, שאולי גרינגליק, שנפל בקרב ברצועת עזה. כולנו זוכרים את שאולי שהרגש את המדינה כשהופיע באודישנים לכוכב הבא לאירוויזיון. הוא אפילו עבר את האודישן, אבל בסופו של הדבר הוא החליט לפרוש כדי להגן על המדינה, ללכת הישר לחזית. ורגע לפני שהוא נפל בקרב, הוא גם הקליט את השיר "בסוף הכל חולף", השיר של עומר אדם. ואתמול עומר החליט לבצע, לעשות סוג של סגירת מעגל למשפחתו, והוא הקדיש להם את הרגע הבא. קדימה. בואו נראה. איזה מרגש. ממש, איזה מרגש. ממש. וגם עומר אדם, כל מה שהוא עושה למען הלוחמים והלוחמות, ובכלל לכל עם ישראל בתקופה הזו, וזו הייתה באמת מחווה, סוג של סגירת מעגל, אפשר לומר, עבור המשפחה. כמה דיברו על ההופעה הזאת. כן, מסכן, עומר אמר, הוא עבר. כן, הוא. זה לא התבטל. ראיתי כל כך הרבה שיח, אתה יודע, זה זמר שלא מתראיין כמעט בכלל, לא מופיע בתקשורת כמעט בכלל, כי הכל מתבצע מסביב. לגמרי. כל ה... כן. לגמרי, אבל למעשה לאורך כל הקריירה שלו, הוא באמת לא מתראיין, ולדעתי זה גם עובד לו. נכון, עובד. עובד אותו מאוד. עובד.